אז קודם כל, שתי מילים לגבי עצמי ולגבי מה אני עושה היום. אני אדריכל נוף, בוגר הטכניון, תואר ראשון ושני. במהלך, בוא נגיד, משנת 2003, אפשר לומר, עד שנת 2012, עיקר הפוקוס שלי היה אדריכלות נוף, דיזיין, עיצוב. הייתי שותף לכמה פרויקטים גדולים בעולם. כאשר המטרה של אדריכלות נוף, למי שלא אדריכל נוף, זה לייצר סביבות, לייצר אשליות שבתוכם אנחנו חווים את הנוף בצורה אחרת, וזה הרבה מאוד לייצר מקום, פלייס מייקינג, עם עבודה, עם כל השכבות שאנחנו מכירים, גיאולוגיה, אקולוגיה, הידרולוגיה, לשים את הדברים ביחד, פואטיקה והנדסה, וזאת אדריכלות נוף. לפני מספר שנים נתקלתי בתחום הזה של יאור עירוני, ועל זה אנחנו נדבר היום הרבה. ולמעשה, כשחזרתי לארץ מהולנד, שיניתי מעט את הפוקל פוינט, את נקודת הפוקוס שלי, ואני מנסה היום לשמש כמעין סוכן שינוי, בסדר? אם אתם מכירים את המושג הזה לתחום היערנות העירונית. בגלל שיש לי תחושה, וכמובן זה משהו מאוד סובייקטיבי, שבישראל של היום, עם כל הצרות והבעיות והקונפליקטים, זה קצת פריבילגי לעשות דיזיין, או יותר נכון, צריך לעשות את הדיזיין על איזושהי פלטפורמה של משהו שהוא יותר land basic, מי שמכיר את המושגים האלה. ומאז למעשה אני מתרכז מאוד בתחום העצים, אני מתרכז בזה בשלושה תחומים. עשיתי מחקר בשנתיים האחרונות בנושא מרחב המחיה של עצים בעיר, פה בטכניון, וסיימתי את התזה. למעשה אני מוביל באיגוד אדריכלי הנוף, אני מוביל את תחום העצים, ואנחנו עושים פעילויות שונות, אבל גם יש לי פרקטיקה, למעשה שתי פרקטיקות שונות. באחת אני עושה בינוי ערים, ומנסה לייצר שלד ירוק בערים דרך בעיקר טבעות, ואני גם משלב פעולה עם אגרונום אדריכל נוף בשם יעקב אילון, ואנחנו מפתחים את התחום של אגרוטכניקה ואגרונומיה בעצים. אתם תבינו עוד מעט קצת יותר מה זה הכללות האלה שאני מדבר עליהן. אבל אני אצלול פנימה, אם יש לכם שאלות תוך כדי, אתם מוזמנים לשאול או לעצור אותי. יכול להיות שבמקומות מסוימים אני קצת ארוץ יותר מהר, אל תנסו להבין את הכל. כשאנחנו חושבים על יער, זה למעשה האנטיתזה של עיר, נכון? יער זה דבר טבעי, זה דבר לגמרי, כמעט לגמרי לא מתוכנן, היערות האמיתיים. כשאנחנו מדברים על המושג הזה, יאור עירוני, יש בתוכו איזשהו קונפליקט פנימי שמיד נעמוד עליו. מצד שני, אם אני חושב על הדבר המופלא הזה של חיבור בין עצים לבין מרחב בנוי, במקרה הזה אנקור וט בקמבודיה, השילוב הזה של גוף ביוטי דינמי צומח וגודל עם לבנים, עם אבנים, מבנים סטטיים לחלוטין, יש בזה קסם אדיר כבר מקדמת דנה, אבל בתוך הקסם הזה חבוי גם האסון. למה האסון? כשדבר אחד צומח וגדל והוא דינמי, מערכת דינמית, והמערכת השנייה היא סטטית ומעובדת על יציבות וקביעות, כמו שאנחנו עושים בהנדסה אזרחית למשל, ותקנו אותי אם אני טועה, יש באיזשהו שלב קונפליקט. הקונפליקט הזה הוא גם היופי וגם האתגרים שאיתם אנחנו מתמודדים ביערנות עירונית. אבל לפני זה אני חוזר עוד צעד אחד אחורה ושואל בכלל, למה עצים בעיר? אני שואל את עצמי, למה עצים בעיר? ולצורך ההסבר אני נשען על ה-World Happiness Review. מי שמכיר, יש למעשה תנועה שבשנים האחרונות בוחנת את המדד שנקרא מדד האושר העולמי, ופעם בשנה מוציאה מעין סיכום שמגדיר מה האושר. מדד שנתי לרמת האושר של האנושות, היא ממפה את זה, אתם יכולים לראות, ככל שזה יותר ירוק זה יותר מאושר, ככל שזה יותר אדום זה פחות מאושר, ואפשר גם לראות את הטבלאות. כאשר מה שנמדד במדד האושר, זה הרבה פעמים ה-GDP וה-Social Support וכך הלאה וכך הלאה. מה שמעניין לענייננו זה שהמדינות בחלקים העליונים של הטבלה הן בדרך כלל בעלות משאבי
טבע גדולים, והערים שמקבלות ציונים גבוהים הם בדרך כלל ערים מאוד ירוקות. מפה אני מגייס לטובתי את מסלו, בטח אתם מכירים את הפירמידה המפורסמת של מסלו, שבעצם בונה את צרכי האדם ואני מקשר אותה לעצים. ולמה העצים הם כל כך חשובים לנו בעיר? כי למעשה, או בסביבת האדם, לאו דווקא בעיר, למעשה העצים מתחברים לכל שלב של הפירמידה של מסלו, מהצרכים הפיזיולוגיים הבסיסיים ביותר, חמצן ומים, פילטור מים וניקוי מים, אבל האמנים הגדולים במשך ההיסטוריה יצאו לטבע לצייר. הם היו צריכים להיות בסביבת העצים על מנת ליצור. כלומר, אנחנו לוקחים גם את השלב העליון של הפירמידה, מוסריות, יצירתיות, וגם את השלב התחתון של הצרכים הפיזיולוגיים, ואלו מתקשרים בצורה מאוד מהותית לצמחייה או ליער. אני מגייס עוד מישהו לטובתי, וזה צ'רלס מונטגומרי. מי שלא מכיר את הספר הזה נמצא בספרייה, נקרא Happy City, ומה שעושה מונטגומרי, הוא קושר בצורה חד משמעית את המגורים בעיר לאושר. והוא אומר שיש לשים דגש על עיצוב עירוני ויצירת מרחב עירוני תומך אושר, מרחב משותף מעודד קשרים חברתיים, מורכבות ומגוון. כלומר, חיים בעיר זה חיים מאושרים. כשאנחנו בודקים עכשיו את האושר האישי של אנשים בסקרים ברחבי העולם, חד משמעית אנחנו מגיעים למסקנה שאנשים מאושרים יותר חיים בעיר, וזה דיון למקום אחר, מי שמעניין אותו, אבל קחו את זה כרגע כעובדה. כן. סליחה. נחזור קצת בהיסטוריה. תקופת המהפכה התעשייתית, הערים היו מקום נורא לחיות בו. זוהמה, צפיפות, תוחלת חיים קצרה, הפועלים היו מקבלים משכורת סוף שבוע, משתקרים בפאב עם כל הכסף, חוזרים ביום ב' בדרך כלל לעבודה, גם שיקורים, גם חסרי מוטיבציה. הפוליטיקאים הבינו, אם רוצים לשמור על האנשים שמחים, על מנת לשמור על כוח עבודה בריא, צריך פארקים, צריך ירוק עירוני. אנשים יבלו בחוץ, ינשמו אוויר נקי, יהיו עם המשפחה, ישתו פחות, יעשו פעילות גופנית. ככה למעשה צמחו הפארקים הגדולים של סוף המאה ה-19, וזוהי גם תחילתה של היערנות העירונית. אפשר להיזכר בפארקים הגדולים של אומסטד, אם זה הפרוספקט פארק, אם זה הסנטרל פארק במנהטן, הם למעשה אשליה גמורה של טבע, אין פה דבר אחד טבעי, כל הסלעים האלה הובאו לפה, אבל מה שנוצר, אבל מה שנוצר פה בסוף המאה ה-19 זה מצב שמביאים צפיפות גבוהה לצד טבע. והמרכיב הזה של צפיפות גבוהה לצד טבע הוא אחד המרכיבים שאנחנו יודעים היום כמרכיב איכותי של עיר. ערים איכותיות, יש להם את הדבר הזה, כמובן הכל מלאכותי. זה מחזיר אותנו לנושא העצים והיער. לאורך ההיסטוריה, היוו עצים גורם מקשר בין האדם לטבע. אפילו במקומות העירוניים ביותר, העצים עזרו לנו לשמור על הבריאות בדרכים מגוונות. הקשר בין האדם לעץ הוא עתיק יומין, מגן העדן, דרך הגנים התלויים של בבל, שאולי זה האזכור הראשון שאנחנו לומדים על יצירת בתי גידול לעצים, 25 מטר מעל פני הקרקע, דרך העתקת עצים בוגרים במצרים העתיקה, האלף השני לפני הספירה, הפרסים, היוונים, הרומאים, היוונים כולם רצו עצים לצד הבניינים שלהם, לצד הערים שלהם, לצד מקומות הפולחן שלהם. לעצים היה תפקיד חשוב כבר משחר ההיסטוריה. אנחנו מוצאים בימי הביניים שיטות מגוונות להעתקת עצים בוגרים. כלומר, העיסוק ההנדסי בעצים היה קיים כבר הרבה לפני המאה ה-20. אנחנו מדברים על ההיסטוריה, אז איפה הדחיפות שאני מוצא עכשיו בלבוא ולהתעסק בצורה אינטנסיבית, יש אומרים כמעט אובססיבית בנושא הזה של עצים בעיר? אז זה הגרף הזה שבטח כולכם מכירים, וזה גרף האיור לעומת המגורים באזור הכפרי יותר. אנחנו יודעים שהעולם הולך לכיוון הערים, לכיוון איור. בישראל, כבר השנה 92% מתושבי ישראל גרים בעיר, ואנחנו יודעים שעד שנת 2050 הכמויות האלה רק הולכות לגדול. אנשים חיים בעיר. לצד זה אנחנו יודעים היום להגיד שבמגוון מחקרים, בוא נגיד, אפשר לומר מאות מחקרים,
התרומה של עצים לסביבה העירונית, בוא נגיד שירותי המערכת האקולוגית של עצים, הם מאוד מאוד משמעותיים, ואנחנו מדברים על, על, על ספקטרום שלם של מבית גידול, דרך העלאת ערך נדלן, שיפור איכות אוויר, הטמעת CO2, חיסכון באנרגיה. אני לא נכנס עכשיו לדברים האלה, בהנחה שאתם מסכימים איתי, או שאתם מכירים את העובדה שעצים תורמים מבחינת, מבחינת ערך, ערך סביבתי למגורי האדם. אתם איתי? לאורך השנים האחרונות, מחקרים רבים מצביעים על, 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 על אותם איכויות. מסביב לעולם ניתן לראות השקעה גוברת בממשקי יערנות עירונית. מבחינתנו כישראלים, אפשר לומר אולי, שהדבר הראשון שאנחנו מחפשים כשאנחנו יוצאים למרחב הציבורי או למרחב הפתוח זה צל, והוא בהחלט משאב חסר. לפני מספר שנים, מחקר של שבתאי כהן, פוטשטר, לימור בר שעשוע, בעיר באר שבע, שם פעם ראשונה על נייר את מה שאנחנו כולנו מרגישים בגוף שלנו. למעשה, המחקר הזה משווה רחוב מיואר, במקרה הזה עם אלביציות, לעומת רחוב חשוף, שני הרחובות בקנה מידה שווה, שני הרחובות בכיוונים שווים, ואפשר לראות פה את מדידות הטמפרטורות שנלקחו בשני הצדדים. אני חייב להגיד שמבחינת מדד או הנוחות האקלימית שלנו, מה שמשפיע הרבה יותר מטמפרטורת האוויר, זה עוצמת הקרינה. לא משנה כמה נעים בחוץ בחודש אפריל, אנחנו עכשיו כבר ביוני, בחודש אפריל בישראל, כשיצאת החוצה והקרינה היא כל כך חזקה, זה כבר לא משנה מה טמפרטורת האוויר. ולכן היום, כשאנחנו מדברים על הנוחות האקלימית, אנחנו מודדים את זה ברמת הקרינה, וגם לשם הולכים כיווני המחקר. אבל מה שהצוות של פוטשטר שעשוע מראה פה, חד משמעית, שרחוב עירוני מוצל עצים, הוא נעים בהרבה, מגיע לסביב 32 מעלות צלזיוס, לעומת 65 מעלות צלזיוס ברכב הכהב ובאספלט. ברור לכולם באיזה רחוב נעים להיות. אני מכוון לקרינת השמש. הבנה שאקולוגיה טובה לעיר מתורגמת להעצמת היער העירוני. בשביל להבין מה זה היער העירוני, אנחנו מיד ניגע במונחים. במאה ה-20 שונו פני העיר בצורה משמעותית, הצורך בניהול הצמחייה צמח יחד עם הערים, ומפה אנחנו נכנסים לחלק השני של ההרצאה, ואני אדבר קצת על מה זה יער עירוני, איך מודדים יער עירוני, מה אנחנו עושים היום בשביל להעצים את היער העירוני. לאחר מכן אני אכנס קצת לטכניקה של הדברים, אני אקח מתוך היער העירוני פלח אחד ואדבר עליו, ובסוף ההרצאה אני אדבר קצת על הקשר בין אדריכלות נוף, בין עיצוב נופי לבין היערנות העירונית. אם כך, היער העירוני, על פי ההגדרה וקיימות הרבה הגדרות, הינו סך כל הצומח המעוצה בתחום ובהיקף היישוב. היער העירוני הינו מרכיב חי של התשתית העירונית. יש אומרים שהיער העירוני הוא למעשה החוליה החשובה ביותר בתוך האקולוגיה העירונית. הגדרה של אקולוגיה עירונית זה כבר דבר נפרד. יש כאלה שמגדירים את בני האדם כחלק מהאקולוגיה העירונית. אני עכשיו מתרכז בהגדרה הזאת של היער העירוני כחלק מאקולוגיה עירונית, על מנת להבהיר לכם איפה הם נקודות הממשק שאתם יכולים ליישם בקורס הזה. דוקטור איילה משגב, זיכרונה לברכה, חקרה פה את הנושא הזה של יער עירוני לפני מספר שנים, ב-88, למעשה היא מוציאה מחקר, כאשר איילה מחלקת את היער העירוני לארבעה חלקים. היא אומרת שיש לנו עצים וצמחייה בשטחים פתוחים בשולי העיר. אם אנחנו מסתכלים על חיפה והוודיות שלה והיערות שלה, אפשר לומר שאלו כל אותם שטחים בשולי העיר. לעומת זאת, גם היערות הגדולים בפריז, מי שמכיר מסביב לפריז, גם הם חלק מהיער העירוני של פריז. כלומר, העצים בתוך העיר והעצים שמקיפים את העיר. עצים בתחום הפרטי, בתחום החצרות הפרטיות, עצים במרחב הציבורי, פארק, חורשה, גינה, כיכר, ועצי הרחוב שעליהם אנחנו נשים קצת יותר דגש בהמשך. אלו למעשה הקבוצות שמרכיבות את היער העירוני. הסיבה שאני מתרכז ברחובות היא מכיוון שאלו אורכי החיים של העיר. עיר טובה מכילה רחובות. רחובות טובים מזמינים את האוכלוסייה to claim the street, להשתמש במרחב. רחובות שלא מזמינים אותנו להשתמש, או הם לא נעימים להיות בהם,
ויש הרבה כאלה, גם בישראל, גם בעולם, הם למעשה רחובות לא טובים. כשבודקים מה הם רחובות טובים, בדרך כלל הם רחובות נעימים להליכה. עצים, ובמקרה הזה לרמבלה, בטח כולכם הייתם, זה אחד המרכיבים החשובים ברחובות טובים. על מנת לייצר תוכנית עיר איכותית, ואני מניח שאתם מכירים את שלבי, התכנון, יש היום מגמה בעולם לייצר עבור הערים תוכנית אסטרטגית לייעור עירוני, במקומות מסוימים זה נקרא תוכנית אב לייעור עירוני, אבל מה שאומרת התוכנית הזאת זה איך למעשה אותו שלד ירוק עירוני משתלב עם תוכניות בינוי העיר וממקסם את, את אותן איכויות של עצים שדיברנו עליהן. אם אני מסתכל על הסכמה של משאב היער העירוני, מצד אחד יש לנו את מה שנקרא stakeholders, כלומר בעלי העניין, פוליטיקאים, עובדי ציבור, מתכננים, עיריות, אזרחים, קבוצות משתמשים מצד אחד. מצד שני יש לנו היבטים שונים של כלכלה והיסטוריה ותרבות וסביבה ואקלים וחברה. כל הדברים האלה ביחד נכנסים למעין מניפסט של ניהול ותחזוקה, מדיניות ואסטרטגיה, תכנון ועיצוב, ביצוע, הקמה ונטיעות. זה למעשה מערכת הניהול של היער העירוני. אין עיר היום בישראל שיש לה תוכנית אסטרטגית לייעור עירוני. רוב הערים בישראל של היום מתייחסות בצורה, נאמר, מינורית למשאב הזה שנקרא יער עירוני, וזאת משימה חשובה לניהול. כשאני מדבר על, המשאב, ואני מסתכל פה למשל במפה מתוך אתר היער העירוני של, מלבורן באוסטרליה, כל העצים של מלבורן ממופים ברמה כזאת שניתן להם, קוד. אתם יכולים באינטרנט להקיש על כל אחד, לראות מה מצבו הבריאותי, להבין, להבין כמה שנים נשארו לו לחיות, כמובן איזה מין, איזה משפחה. כאשר אפשר לומר כמעט חד משמעית שסקרי העצים שיש לנו היום בישראל הם לוקים בחסר, הם לא מספיקים, ולדבר הזה אנחנו שואפים. סקר עצים למעשה ממפה את המשאב, והוא השלב הראשון בתכנון עצים מושכל בעיר, כאשר כל עיר מקבל מספר ומקבל רמת איכות בפרמטרים שונים. כאשר אפשר לומר היום שאחד המדדים המרכזיים בהעצמה או בהעלאת רמת הקיימות של עיר, זה העצמת היער העירוני וכיסוי הצמרות הכולל. המושג הזה, UTCC, הוא מאוד חשוב. המשמעות שלו זה Urban Tree Canopy Cover. המשמעות היא כמה, איזה חלק של העיר, אולי יש לי שקופית נוספת. לא. איזה חלק של העיר מכוסה ביער. למה המדד הזה, או למה המדד הזה הוא כל כך מהותי? כי למעשה, אחת הבעיות האקלימיות המרכזיות שלנו, בטח שמעתם על המושג הזה, אי החום העירוני, הצללה או הפחתת פגיעת קרינה של השמש במשטחים של העיר, זה למעשה מושג על ידי כיסוי הצמרות הכללי של העיר, ולכן המדד הזה של UTCC הוא מדד מאוד משמעותי בניהול היער העירוני. מה למעשה עושים? סריקת, גיחות מטוס עם מצלמת לייזר בשיטה, בוא נגיד, המדויקת ביותר, נקראת LIDAR, אבל יש לנו שיטות, נוספות, כמו SkyView Factor, כמו, NDVI, שיטות שונות של מיפוי קרטוגרפיה של העצים. עכשיו, תראו, מה שחשוב לנו במיפוי הזה זה להבין מה התלת מימד של העץ. במקרה הזה זה תוצר של צילום ליידר, אבל רק אחרי שאנחנו ממפים את העיר ויודעים לצד התלת מימד של הבניינים, מה התלת מימד של העצים או של היער העירוני, אנחנו יכולים להתחיל לעשות סטטיסטיקות, כמובן הכל מבוסס סביבת GIS, של מה יש לנו, איך זה משפיע, ויותר חשוב, איך אנחנו צריכים לתכנן בעתיד ולטעת בעתיד. רק לסבר את העין, כמה מטרות של ערים גדולות בעולם. מה שאתם רואים בירוק הבהיר, זה למעשה רמת כיסוי הצמרות הקיימת במקומות מפורסמים, כמו בניו יורק, כמו בבלטימור. ומה שאתם רואים פה בירוק, זה השאיפה. השאיפה של מה אנחנו רוצים שיהיה כיסוי הצמרות מכלל העיר עד שנים מסוימות. כמובן, מה כל עיר הגדירה לעצמה שנים אחרות. אני אתן לכם דוגמה קטנה. במלבורן הגיעו למסקנה שאם לא נוגעים עכשיו ביער העירוני, היער העירוני דועך ויורד וכיסוי הצמרות יורד מ-23% ב-2012 ל-21% ב-2040. מלבורן הגיעה למסקנה שהיא צריכה לטעת
3,000 עצים בשנה, 3,000 עצים שיצליחו, ועוד רגע נדבר, נעבור לדבר על איך עצים מצליחים, על מנת להגיע ל-40% בשנת 2040. כלומר, מה שאתם רואים פה זה חזון ייעור עירוני, שלוקח את המצב הקיים ומתווה דרך, מתווה אסטרטגיה, איך להמשיך ולטעת על מנת לתחזק את אותו, את אותו יער. בסופו של דבר, 40% האלה, אפשר לתרגם אותם לאיכות, איכות עירונית, איכות של הימצאות במרחב העירוני, וזאת הנקודה החשובה. לאור הדבר הזה, אני מעלה פרויקט נוסף שבטח כולכם שמעתם עליו, מיליון עצים בניו יורק. מי שמע על הפרויקט הזה? כן. אחת הבעייתיות עם, הבעיות עם כימות עצים ברמה המספרית, היא שמתוך אותם מיליון עצים שניטעו בניו יורק, היום אנחנו יודעים שכמה, עשרות אלפים באמת שרדו ויגיעו לבגרות. כלומר, אנחנו לא מדברים על מספר, אלא אנחנו מדברים על כיסוי צמרות ועל יער עירוני במדדים, במדדים שלא מדברים על כמות העצים שניטעת, אלא על כמות העצים שיש להם עתיד להצליח במרחב. מדד נוסף מדבר על מגוון המינים, על מנת להרגיע לחוסן, לאיתנות, resiliency, בתוך היער העירוני. אם כל העצים פה מסביבנו הם אורנים או דקלים מצויים, מגיע חרק אחד חזק ורעב ויכול לגמור לנו את כל היער. ולכן אנחנו שואפים שבעיר מסוימת לא יהיה יותר מ5% ממין אחד. סליחה? יש תקדים לזה של Dutch Arm Disease. Dutch Arm Disease? כן, Dutch Arm Disease. אפשר אבל גם להסתכל על חדקונית הדקל היום, שהיא מאוד אוהבת דקל מאוד ספציפי, ועוד הרבה מאוד דוגמאות למזיקים שיכולים לפגוע ביער. מה שאני מראה לכם פה זה איך אנחנו לוקחים נתונים, במקרה הזה עיריית מנהטן, איך אנחנו לוקחים נתונים שונים בתחום הגיאוגרפי ומתרגמים אותם למפת קדימויות נטיעה. איפה צריך לטעת יותר, איפה צריך לטעת, איפה פחות דחוף לטעת. ואני מזכיר לכם שהנושא שאנחנו מדברים עליו פה זה האסטרטגיה של הייעור. כל בסדר עד כאן? אוקיי. אני עובר לדבר על ישראל. בסדר? תמיד אומרים, אופה, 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 פה זה לא אירופה. בוא נדבר על ישראל. אני רוצה להכניס שאלה אחד. כן. אני מפריע לך. לא, לא, זה בסדר גמור. אבל יש לך רק 20 דקות, אז אם אתה יכול לקבל לשם. כן. כל מה שהמלצנו כרגע בחיפה בקשר לשריפה, זה היה על פי רוב להוריד עצים, או לשנות את המרקם, אבל גם להוריד בצורה משמעותית, ובנוסף לכך יש כל מיני מגמות בתוך העיר, כמו תמ"א 38 שאתה מכיר, והרחבה הפנימית של הצטברות בתוך העיר, שגם גורם ל... אז אם זה איכשהו מופיע... כן, פה. כן, אנחנו עוד רגע נדבר על הנושא הזה. אני ארוץ קדימה, אני כבר אומר לכם על חלק מהשקופיות אני אדלג, כדי שנוכל להגיע לשאלות. יכול להיות שאחרי זה אני אחזור במהלך הדברים לשאלות. בסדר גמור. אני אתחיל מזה שלרובנו המושג יער מתחבר לקרן קיימת לישראל. ובאמת ישראל זאת אחת הארצות שבתקופה מאוד קצרה ניטעו מיליוני עצים, אבל לעומת זאת במרחב העירוני נשתלו מעט עצים. ואני אומר יותר מזה, כשאני מסתכל היום על סמך סקרים ועל סמך בחינות של הדברים, קיימת שחיקה במספר העצים ובכיסוי צמרות עירוני. העצים שמיירקים היום את הערים שלנו, ואני כרגע מוציא החוצה מזה את המרחב הטבעי שהוא למשל כרמל, אני מדבר על הערים עצמם, הם פירות העבר. ואם אנחנו מסתכלים בטבלאות האלו של פקיד היערות, אנחנו יכולים לראות עלייה מאוד משמעותית בקריטות. אפשר לראות 2010-2014, קפיצה מאוד משמעותית, למשל בתל אביב, זה פי יותר מ-3. אם אנחנו מסתכלים בנתונים קצת יותר חדשים, אנחנו רואים שב-2015 מדובר ב-33,000 אישורי קריטה, ב-2016 כבר 80,000 אישורי קריטה. כלומר, אפשר לומר שקיימת שחיקה מאוד מהותית ביער העירוני בישראל, ונחוצות פעולות דחופות, ואני אקשר את זה עוד מעט גם לנושא הזה של שריפות. יש
איזשהו הלך ציבורי, הלך רוח ציבורי שמדבר על שמירה על עצים, אבל בסופו של יום כשאנחנו מגיעים למאבקים המהותיים של שמירה על היער העירוני, ובמקרה הזה השקמה בת 400 באוליפנט, מה זה 57, אנחנו מפסידים בקרב הזה של שימור עצים בוגרים, ואפשר לומר שהמאבק של הייעור העירוני בארץ מתחלק לשתיים. פעם אחת זה שמירה על אותם עצים ותיקים, עצים בוגרים שעדיין קיימים, והחלק השני זה פיתוח של היער העתידי. רכבת הקלה בסדרות ירושלים, הקו האדום, שהולך להוריד כ-40 פיקוסים בוגרים. יכול להגיד לכם חד משמעית מהיכרות עם התוכניות, אפשר היה לתכנן אחרת את הקו האדום בצורה שתשמור על הפיקוסים האלה. ומפה אני עובר להיכנס קצת לטכניקה. אנחנו נעשה משהו כזה. בגלל שזמננו קצר, אני עובר רגע לשלב האחרון. לחלק האחרון, ואחרי זה אנחנו נחזור לכאן. העצים שראית עכשיו שהם קורטים, זה לא יעשו העתקה. כן, שתי מילים לגבי השאלה הזאת של דניאל. יש מושג שנקרא העתקת עצים, יש מושג שנקרא ערך חליפי לעצים. חייבים להבין שעץ זה דבר שהוא מאוד מאוד סייט ספציפיק, מאוד נטוע במקום שלו תרתי משמע. אם אנחנו לוקחים עץ, מעבירים אותו ממקום למקום, א', הוא איבד את הקונטקסט שלו בתוך המרחב. שתיים, אנחנו צריכים להשקיע בזה הרבה מאוד משאבים וגם לפגוע בנוף העץ ובשורשים. ולכן העתקה זה משהו שהיום יש מגמה להפחית בהעתקות ולהשתדל לשמר עצים. אני קופץ לחלק האחרון של ההרצאה, ואחרי זה אני אחזור לעצר רחוב במידה ויהיה לנו זמן, כי אני רוצה לנסות ולקשר את זה עם נושאים שאתם מתמודדים איתם עכשיו בקורס הזה של שריפות. ואולי אני אתחיל מהעובדה הפשוטה שכשאנחנו עושים אדריכלות נוף או אדריכלות, למעשה אנחנו יוצרים מרחב, אנחנו יוצרים חלל שמורכב בדרך כלל מיחידת שטח, מאיזשהו תיחום, נוצר מהדברים האלה מרחב. את אותו דבר שבארכיטקטורה עושים באמצעות קירות ובאמצעות מבנים, אדריכלי הנוף, אחד מהכלים המרכזיים שלהם, זה עצים. העצים למעשה מהווים איזשהו אלמנט חי, אבל באמצעותו אנחנו מעצבים את המרחב, אם זה סדרות כפולות ברחובות ובערים, אם זה עצים בודדים, אם זה חורשות בצורות כאלה ואחרות, או אם זה תיחומים של מרחבים. בסופו של דבר, החוויה החללית שאנחנו כבני אדם מרגישים מבחינת הסתובבות, היא נוצרת כתוצאה מהפיזיות של המרחב. אנחנו משתמשים בעצים כאיזשהו מרכיב מרכזי שיוצר את אותה פיזיות. כאשר אנחנו באים לעיר ושואלים מה זה המרכיב הזה, ומוסיפים על זה שאלה ושואלים מה המשמעות של עצים לצד המרכיב הזה, אז אם זה בניין בין, בוא נגיד, 5-6 קומות, החיבור בינו לבין האדם שהוא קטן הוא חיבור קשוח, הוא חיבור קשה. מספיק שאני מוסיף את הדבר הזה, את עץ, במקרה הזה עץ רחוב, או עץ בקרבת הבינוי, אנחנו משיגים למעשה מעין ריכוך ברמת הקנה מידה. האנשים שמסתובבים ברחוב או האנשים שמסתובבים בעיר למעשה חווים את הבינוי בצורה אחרת לגמרי. יש פה איזשהו שילוב בין בנוי לבין צומח לייצר את אותם פרופילים, את אותם טיפולוגיות של מרחבים פתוחים שאנחנו קוראים להם עיר, אבל הדבר הזה עובד ביחד. וכבר אני קופץ קצת לתוך הנושא הזה של שריפות. תיקחו את הדבר הזה רחוק מפה, בוא נאמר 76 מטר, כמו שאומר פקיד כבאות ראשי, אנחנו בבעיה, כי החיבור הזה, שהוא כמעט חיבור נגיעה, הוא חשוב לנו ביותר בשביל לקבל את האיכויות של העץ. זה האיכויות של ציפורים בחלון הבית, זה האיכויות של הצללה. עצים מורידים למעשה עד 25% את צריכת האנרגיה של הבית, אבל זה גם העובדה שאנחנו יוצאים מהבית
ואנחנו פוגשים את העץ, אנחנו פוגשים את הירוק, אנחנו פוגשים את האקולוגיה העירונית, כמובן מדובר גם, אני משתמש בעץ כי הוא המרכיב המרכזי, אבל זה כל מה שקשור בצומח עירוני. נקודה נוספת שקשורה לנושא הזה, זה כל המעגל ההידרולוגי שיש בעיר. כאשר אנחנו מדברים, ואני מניח שאתם מכירים כבר את הסכמה הזאת והראו לכם אותה לא מעט פעמים, ההבדל בין המרחב הפתוח למרחב הבנוי הוא באיך שעכשיו המעגל ההידרולוגי מתפקד. אם אנחנו מדברים על מסך הנגר העילי, על 25% שהולכים לחלחול עמוק ו-25% בחלחול רדוד, כ-50% שיורדים מתחת לפני הקרקע ועוד 40% שחוזרים לאטמוספירה, אנחנו מדברים בעיר בגלל הריבוי בריצופים, בגלל הריבוי במשטחים אטומים, על עידוי של 30% ועל חדירה של סך הכל 15% לתת הקרקע. הנושא הזה הוא קריטי, מכיוון שמדובר פה גם בנוחות האקלימית שאנחנו מרגישים בסביבה בנויה מול סביבה טבעית, בוא נגיד ככה, אבל הוא קריטי גם במובן של הצלחת צמחייה בעיר, שכמובן הרבה יותר טובה בצד הזה, ואני אחזור אחרי זה לכמה שקופיות להראות לכם על מה זה משפיע. מבחינתי, עצים הם חלק מהקומפוזיציה העירונית, וככה צריך להסתכל עליהם. במקרה הזה רומא, אני אראה לכם כמה דוגמאות, אבל דוגמאות שאם תנסו להפריד את הירוק, את העץ, במקרה הזה פינוס פיניה, מהאלמנטים, אתם תראו שזה פשוט דבר אחד, זה מקשה אחת, ומי שמדבר על הרחקה או אפילו על חיץ, והבטחתי לא להגיד את המילה חיץ בשיעור הזה, הוא בבעיה. רומא, אנחנו חווים פה למעשה שני סוגים, אנחנו חווים דלבים בפורגראונד, במרחק הקרוב, שלמעשה יוצרים לנו סוג של וילון, ואנחנו חווים את הסילואט הזה, שכל כך מייחד ערים ים תיכוניות, רומא, מדריד. מישהו מזהה? שדרות הצבי. זה כמעט קתדרלה שנוצרת בטעות מאורנים, אפשר לומר אפילו שהאגרוטכניקה של הרחובות האלה היא מאוד מאוד בעייתית, אבל תראו את האיכות הזאת של מרחב פתוח עירוני, כאשר אם אנחנו עוד פעם מנקים אותו, והדבר הזה הוא בהחלט דליק, אם אנחנו מנקים אותו, אנחנו בבעיה, נשארנו עם מדבר. עצים כאיזשהו אלמנט פיסולי, במקרה הזה פיילי פארק, עצי גלידיציה, או סליחה, יכול להיות שזה רוביניה, מאוד מאוד עדינים שעובדים ביחד עם המים. תנקו מאלהמברה את העצים שלה, צפצפה איטלקית שחורה, התמרים הקנרים, ואנחנו נשארים עם מדבר, וכך הלאה וכך הלאה, הפיקוס הבנגלי במקווה ישראל, ועצי דולב שלמעשה יוצרים איזושהי חופה בברלין. מגוון גדול של טקסטורות שנוספות למרחב העירוני. לא, ממש לא מה שרציתי. חדרים עירוניים לרמבלה, כבר דיברנו עליה, ואני מגיע לשקופית שאני מניח שאתם מכירים אותה. אבל מה שאני רוצה לעשות עם השקופית הזאת, ראשית כל, אני מניח שאתם מכירים את העקרונות האלו של טיפול נופי בעצים, על מנת לייצר בטיחות גבוהה יותר וסמיכות גבוהה יותר של עצים למרחב בנוי. אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה דווקא הדבר הזה. ומפה לחזור לשקופית האחרונה. כשאנחנו מדברים על עצים עירוניים, אנחנו מדברים על עצים עם נוף גבוה. אנחנו צריכים עצים שאפשר לתפקד תחתם. העצים שאפשר לתפקד תחתם הם טובים מאוד גם בסחרור מזהמים. פרופסור דוד ברודאי שעובד פה בפקולטה לידינו מצא שלמעשה ככל שנוף העץ יותר גבוה, כך ניקוי המזהמים על ידי בריזה עירונית יותר טוב. יותר מזה, כאשר נוף העצים נמוך, יש קליעת מזהמים, ולכן חשוב לנו להרים את הנוף. הנושא הזה של מסעיות ורכבים גבוהים, שהם בדרך כלל עד גובה של 4.30 מטר, אנחנו מרימים את הנוף 4.5 מטר ומשיגים מצב שהעצים העירוניים למעשה לא נפגעים מהמכוניות שעוברות תחתם. ועכשיו למעשה אני חוזר לדבר הזה. זה מבחינתי, כאדריכל נוף, באמת אחת
הדרכים הטובות ביותר לייצר את אותם אזורים של מפגש בין העיר ליער, כאשר כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, אנחנו יכולים לדבר על סמיכות שהיא כמעט נשיקה בין גבול העיר לבין היער. אני מניח שאתם מכירים את הנושא הזה של יערות קהילתיים שמתפתחים היום גם במגדל העמק וגם בבית שמש. וזה בהיבט הנופי. דבר נוסף, קשר ישיר בין הנושא של ניהול והחזקת קרקע, ניהול נגר והחזקת קרקע, לבין הנושא של עצים. בצורת עבודה חכמה אנחנו יכולים גם לשמר מים, גם לשמר מים בקרבת העיר ולחלחל אותם וגם להביא אותם לעצים. מינים חסכניים במים אנחנו לא עוברים. אני רוצה רק בקצרה לחזור לנושא המרכזי. כן. למעשה, ראשית כל אני, מי שאל? שחף. אני לא קבאי ולא מומחה שריפות, ואולם לשריפה יש כמה דרכים להתפשטות. זה שונה בין יערות שונים, ואני מניח ששמעתם או קיבלתם הרצאות על זה. ככל שכיסוי הקרקע, ה-ground cover, יותר דליק, ויותר סמיך, כשמדובר במקרים בהם יש רוחות חזקות, התפשטות האש היא בקצב מאוד מהיר. כאשר יש למעשה קשר ורטיקלי בין תחתית העץ, כלומר ענפים נמוכים, עצים באופן כללי שואפים שתהיה להם כמה שיותר עלווה. זה אומר שבעץ בטבע, ברוב המקרים, העלווה שלו ממש מגיעה עד הענפים שלו, העלווה שלו מגיעים ממש עד הקרקע. כאשר אנחנו עושים ממשק לניהול יער, לניקוי יער, אנחנו למעשה מורידים את כל הענפים שנמצאים על העץ עד לגובה גבוה יחסית, 5-6 מטר, ואנחנו מנתקים בצורה הזאת את הקשר הוורטיקלי של העץ, של האש בעצם, לקפוץ מהקרקע כלפי מעלה. גזע העץ... כן, מה שאני עושה פה, אני מראה שמה שטוב מבחינתנו כעצים אורבניים לסחרור של מזהמים, הוא טוב מאוד גם בנקודת הממשק, באינטרפייס הזה בין יער, בין ודיות לבין העיר. מהסיבה הפשוטה שברגע שעושים ממשק והדברים פתוחים ונקיים, אז גם יותר קל לקיים פעילות אנושית. התפקוד הוא יותר טוב, אבל גם במקרה של שריפה אנחנו במצב הרבה יותר טוב. יש עוד כל מיני שיטות, כמו שתילה של צמחים שהם דליקים פחות, או פחות מסוכנים, ויש על זה מספר מחקרים. אולי בנקודה הזאת אתם יכולים כבר להבין שאני מאוד מתנגד לאוברשוט הזה, שהתחיל כבר אחרי שריפת הכרמל הגדולה הראשונה, של לייצר אזור רחב, נקי, כי בדרך כלל זה לא מונע את השריפה, ומצד שני זה מחסל בדרך כלל את הקשר הטוב הזה בין דופן היער לדופן העיר, שאפשר לראות בכל העולם שהדברים האלה, איפה שהדברים האלה נכנסים אחד לשני, זה עובד בצורה הטובה ביותר. אני רוצה שנייה אחת לדבר על הנושא של עץ הרחוב, או לפחות להראות דבר אחד לגבי השורשים. תראו, הנושא הזה של גידול עצים בעיר הוא ממש לא טריוויאלי. הסביבה שאנחנו חיים בה היא מהונדסת לחלוטין. כמעט כל נקודה עברה כבר הפרה של הקרקע. כשאנחנו מביאים עצים לסביבה הזאת, הבעיה היא גדולה פי כמה. ולמה? עץ על מנת לקיים את עצמו צריך מערכת שורשים מאוד רחבה. לפעמים עד פי 2, פי 3 מקוטר הנוף, מהסיבה הפשוטה שככל שיש לנו עלווה, ככה אנחנו צריכים שורשונים שמספקים מים ונוטריאנטים לעץ. אבל כשאנחנו מדברים על רחוב עירוני, בדרך כלל אנחנו מקבלים גומות מאוד קטנות ובעייתיות לעצים
אין מקום, לעצים אין מקום לגדול בתת הקרקע. הטיפול בתשתיות העירוניות גורם לכך שהעצים מאבדים את השורשים גם ברמה הקונסטרוקטיבית וגם ברמת איסוף נגר ונוטריאנטים, ואנחנו בבעיה קשה. את הבעיה הזאת אנחנו היום פותרים במגוון דרכים. זה בדיוק מה שאני אראה לכם עכשיו. למעשה, מסקנה מהותית שעלתה בתחילת שנות ה-90, זה שקיים יחס ישר למעשה בין גודל העץ בבגרותו לבין כמות הקרקע שהוא מצליח להגיע או מצליח, בוא נגיד, לפרנס את עצמו ממנה. כאשר אם אנחנו רוצים עץ גדול של 10 מטר קוטר, אנחנו מדברים על בסביבות 28 מטר קוב אדמה. עכשיו תנסו לחשוב על אותם בורות של מטר על מטר ברחובות העיר, איזה עצים הם מסוגלים להניב, הם בדרך כלל מסוגלים להוציא עצים קטנים, שגם מתים אחרי מספר שנים, במקרה הטוב. ואולי אני אסיים עם רגע, אולי אני אראה לכם משהו נוסף. בטבע, למעשה, העצים הארץ ישראלים יודעים לחפש ולמצוא את אותם כיסי אדמה, בתוך בעומק הקרקע, אבל במרחב בדרך כלל, או 90% מהעצים, השורשים שלהם נמצאים רק במטר העליון. העובדה הזאת, למעשה, זה גם העובדה שיוצרת לנו יער פארק. למה יער פארק נראה ככה? בכל מקום שנמצא עץ, יש שם איזשהו כיס קרקע. איפה שלא היה עץ, הקרקע מעטה מדי בשביל התפתחות של אותם אלונים, במקרה הזה אלוני התבור, וזה ההסבר של יער פארק שמתקשר עם בית הגידול. כך שלמעשה, בשנים האחרונות התפתחו טכנולוגיות שונות להנדס את את מכירה את זה כבר, ריטה? להנדס את המרחב העירוני בצורה כזאת שיוכל להכיל את העצים. התמונה הזאת היא מטורונטו, אבל אני אראה לכם תמונה טריה מלפני שבועיים. וזו התמונה הזאת. ואולי לפני שאני פותח לשאלות, אני רק אגיד ש היום כשהערים למעשה מצטופפות והמרחב הוא כולו מהונדס, אנחנו מוכרחים להנדס גם את המרחב של העצים, גם את המרחב של האקולוגיה העירונית, אנחנו חייבים להנדס. כשאני מסתכל על הנושא הזה של שריפות ושל נקודות הממשק האלו, אז זאת היא נקודת המפתח. אנחנו חייבים לייצר ממשקים על מנת שיהפכו את האקולוגיה הזאת, את המערכת האקולוגית הזאת, גם לטובה תפקודית לצד האדם, אבל גם לבטוחה ומקיימת לשנים ארוכות. כל פעם שאנחנו מתעלמים מבעיה מסוימת או שמים אותה בצד, אז שריפה יכולה לעשות לנו נזק מאוד מהותי. אם אנחנו חושבים על הדברים, הצד הפרקטי לצד הצד הפואטי, אנחנו מצליחים לפתור את הדברים הזאת בצורה טובה. מדובר בתקציבים, מדובר בשינוי פרדיגמה, וזה למעשה מה שאנחנו מנסים היום להוביל בארץ. מה שאתם רואים פה זה פיקוס שהוזז מצד אחד של כיכר דיזנגוף לצד השני, פיקוס של 60 טון. העתיקו אותו ממקום אחד שהוא לא יכל להיות שם למקום הזה. למעשה, מעל האזור של הפיקוס הזה הולך להיות ריצוף. לכן, מתחת לריצוף מייצרים למעשה מעין רצפת ספה על בית גידול איכותי של בסביבות 30 קוב אדמה, שיהיה מתחת לקרקע. בצורה הזאת למעשה יכול להיות בית קפה מעל הריצוף עם שולחנות סמוכים לפיקוס הזה. מצד שני, הפיקוס הזה יכול לגדול ולסגשג עוד מספר שנים. זה רק דרך אחת קטנה, איך אנחנו מהנדסים את המרחב שלנו על מנת לתת קיום למערכות, לתשתיות העירוניות, לצד דברים ביוטיים, לצד אקולוגיה. אני אשמח אם יש לכם עוד שאלות. נגעתי בדברים על קצה המזלג. מי שמעניין אותו מוזמן לפנות אליי. אשמח כן. לדעת לגבי ההעתקות. אני יודע שיש מגמה באמת בשנים האחרונות, שמבינים שהרבה מאמצים של העתקות עצים לא הצליחו. כן. קצת להבין כן. מה אתה יודע.
כן. תראו, כמו שאמרתי קודם, העתקת עצים בבסיסה היא בעייתית, כי אתה מוציא עץ מהקונטקסט שלו, מעביר אותו למקום אחר. הפיקוס הזה מכיכר דיזנגוף, אם תיקח אותו לפארק הירקון, כבר אין לו הרבה משמעות, יש שם הרבה עצים, והדברים האלה הם יקרים. העתקה הפשוטה ביותר שיש בה הכנה, מתחילה ב-70,000 שקל, כאשר חצי שנה מראש, וזה כבר מאוחר, מתחילים לעשות חיתוך של השורשים מסביב, לאט לאט כלפי מטה, כולל הקטנה של הנוף, על מנת לשמור על האיזון בין השורשים. אני יכול להגיד שבהעתקות כל מקרה הוא לגופו. מצד אחד, מכבסת המילים שאומרת, אי אפשר לשמור על העץ הזה, נעתיק אותו, היא מאוד בעייתית, כי בדרך כלל בתכנון נכון אפשר לשמור על העצים, רק לתכנן את המבנה אחרת. מצד שני, איפה שלמעשה אין אפשרות לשמור על העצים, אני לא מאמין בהרבה העתקות, אלא אם העץ הוא באמת משמעותי, אלא בהשקעת הכסף, אותו כופר קריטה, מי שמכיר את חוק הגנת האילנות, בתשתית נטייה. ברגע שתיתן לעצים חדשים, תשתית נטייה טובה, זה בדרך כלל תשתית יקרה, תביא לשם עץ קטן, תוך 7-8 שנים יש לך כבר עץ שהוא משמעותי, כמובן 40-60 שנה עד שהוא יהיה בוגר וכך הלאה. כך שלגבי העתקות, כל עניין לגופו, אבל בהחלט להמעיט בהעתקות. עוד שאלות. כן. יש את השקף שמראה שקרבת העץ לבניין, שזה נותן צל וזה... כן. איך שלמדנו, הבנו, בשריפת חיפה, רוב הבתים בחיפה הם באותו מצב, אבל זה מהווה איום בעץ שריפה, ועכשיו אחת מהדרכים לטיפול בה זה מניעת מצב כזה, על ידי קריטת עצים כן. שהם קרובים מאוד לבניין. אז בצד זה נותן נכון צל ויופי, כן, כן. תראו, קל מאוד לקרות עץ. צריך מסור מכני. לא הרבה אנשים אוהבים עצים. אני יכול להגיד יותר מזה. אהבה לעצים, אפשר לדמות אותה לביקוש חבוי, אם אתם מכירים את המושג הזה. אנשים מתייחסים לעצים כאילו הם שמה. הם שמה, והם תמיד יהיו שמה, אבל זה לא נכון. והכי פשוט זה לקרות את העץ. אני שואל, אולי יש דרכים אחרות, יצירתיות יותר? אולי החזית הזאת צריכה מערכת של ספרינקלרים? שברגע שיש עכשיו איום, מתחילה לעבוד, כמו שיש בבניינים. פה אני לא בטוח שכל כך בטוח להיות. אבל יש דרכים יצירתיות, ואנחנו הגענו לירח ואנחנו מגיעים עכשיו למאדים. אפשר למצוא את הדרכים שעצים יוכלו להישאר בצמידות לבניינים, ובטח אנחנו לא נלך עכשיו ונקרות את כל העצים בחיפה, בגלל שיש סכנה ל... סכנה ממשרפות. אז גם הנושא הזה של האורנים. האורנים הם לא העץ הדליק היחידי, ואני חושב שבאמת צריך בנטייה עתידית לתכנן ולחשוב מה נוטעים, על מנת להקטין את הבעייתיות. באמת הנושא הזה של אורנים ושל פיצוץ אצטרובלים ומעוף שלהם למרחקים, יש בו סכנה. בשום אופן לא צריך עכשיו לקרות את כל האורנים. צריך בצורה, עוד פעם, לדעתי. כן. כבר לא תתכנן עיר חדשה עם אורנים, כאילו היום כבר לא יעשו... כן. קודם כל, עץ זה משהו שיש לו איזושהי זהות אייקונית מאוד מסוימת, ולכן במקומות מסוימים אורנים מתאימים, במקומות אחרים אורנים הם לא מתאימים. אני בפירוש היום, כשאני מחליט איזה עץ לטעת, אני לוקח את מגוון השיקולים, אני לוקח את רמת הצל, אני לוקח את דברים אחרים. אורן מבחינתי הוא לא כל כך עץ טוב, יש לו תוואי התהלוכה, יש לו שרף, אין לו מספיק צל, אמנם העובדה שהוא ירוק עד היא בהחלט מוסיפה לו, אבל זה לא עץ פנטסטי. מצד שני, אני עכשיו צריך לתכנן גן או פארק שהוא יהיה באופי של הכרמל, או באופי של שמורת המסרק, או באופי מבחינת הזהות, מאוד יכול להיות שאני את האורנים. צריך לוודא שזה לא בסביבת מגורים, שזה לא במקומות... כלומר, זה מורכב הנושא הזה. כן. יש איזו טבלה שמדרגת את העצים לפי רמת שריפות? שאלה מעניינת. אני לא מכיר. או כאילו בעירה, איטיות בעירה נגיד. כן. כאילו, אני הייתי בטוחה שאני מגיעה, שזה הנושא הזה של ההרצאה, נטייה ביחס לנושא של שרפה באמת. כן, כן. אוקיי, זה לא נושא שאני מכיר. כי אני יודעת שבעצם כאן אתה הצד שכנגד. כי הקורס הזה מנוהל על דרכים ל... להתמודד עם שריפה, גם דרך הצד הצמחי.
כן, כן. קודם כל, אני צד שבעד, אני לא צד שנגד. ומה הנקודה התחתונה שאני מתייחס אליה, זה לשמור על הצמחייה בסמיכות גבוהה לסביבה הבנויה, אבל בדרכים יצירתיות. לשאלה ששאלת קודם, אני מכיר מחקר, למשל, שחוקר חוקר הולנדי בחן את ההשפעה של פגיעת ברקים על בעצים. ומה שהם גילו, למעשה, שרמת הרטיבות, רמת הרטיבות של העץ, היא כמובן קריטית ברמה של הולכת החשמל דרך העץ. יש עצים שנפגעים קשה ומעבירים מאוד מהר את הברק. זה הפוך לשריפה, כי עץ רטוב יעביר יותר מהר את החשמל. הנה, אבל ברגע שמתחילים להיכנס לניואנסים, כן, אבל ברגע שמתחילים להיכנס לניואנסים האלה, אז יש אין ספור דברים. ואני חושב שלא נעשו מספיק מחקרים. כלומר, אני לא מומחה בעניין הזה. אני רק מעודד את הגישה של לחשוב מחוץ לקופסה בנושא הזה של, של, של צמחייה, צמחייה פחות דליקה, צמחייה שהיא מבחינה פיזית פחות מעודדת בעירה. וכמובן, הדוגמה הזאת של הכי קל זה לקרות את העץ. אנחנו צריכים לעשות הכל, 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 כדי להימנע מקריטת עצים. במיוחד אם הם בוגרים. שהם לא מונעים שריפה, אבל הם מעכבי שריפה. כן, נגיד, זה מה שרציתי לצעוד. כן, זה אני לא מכיר. לא מכיר, זה מה שרציתי. כן, אני גם... כשיש אש חזקה, אין עץ שלא נשרף. אבל בהחלט, אז תשלח לחבר'ה את המסמך הזה, אני לא מכיר אותו. זה אני עוד מעט אכנס פה לסטודנטים. כן. זה אחד מהמקרים שבאמת שאני אומר את זה, זה נכון, הלוואי היה לנו עוד חצי שעה לבחון אותך לגבי אותם קונפליקטים, כי באמת הקול שאתה הבאת זה קול נגד לא רק של הכבאות, אבל גם של האגרונומים וגם של האקולוגים, כאילו כמעט בצורה גורפת אמרו להרחיק, להרחיק. כן. ואני מאוד מעריך את הגישה נגד, אבל אנחנו צריכים לסכם. יש לך שני מילים לסכם? אולי אני יכול להגיד שלמעשה אחד הדברים שאנחנו צריכים להתעסק איתם הרבה גם במחקר וגם בפרקטיקה זה איך מעצימים את האקולוגיה העירונית. עכשיו, אפשר לומר שחלק הארי של האקולוגיה העירונית זה עצים, כי זה למעשה המסה הגדולה ביותר. אבל צריך לזכור בסופו של יום, שכמו שמדובר בחיי אדם ובאנשים, מדובר באיכות החיים של אנשים. אני מתעסק עם עצים בגלל אנשים, לא בגלל יש לי איזושהי אהבה מיוחדת לעצים. עצים מעלים בצורה קריטית את איכות החיים, במיוחד בסביבה הבנויה, וזה הסיבה הפשוטה שאנחנו צריכים לעשות הכל. כדי למצוא את הדרכים היצירתיות לקיים את זה. אוקיי, תודה.